בבאר שבע, 7:30 בבוקר. בשכונה מחדשים את המרחב הציבורי, כמו שקוראים לזה, ומכינים מקום לעצים. הנה, מכינים מקום לעצים, לשתילת עצים. לו אני אדריכלית הנוף של עיריית באר שבע, הייתי נוטעת עצים גם בצד השני ליד הגדר הזו, כדי שבשעות אחר הצהריים יהיה צל גם על המדרכה הזו. פשוט מאוד, בין כל שני עצים בצד מזרח של המדרכה, עץ אחד בצד המערבי של המדרכה, כדי שיהיה צל גם בשעות אחר הצהריים, הצהריים ושעות אחר הצהריים. זה הכל, הצללה.